שלום לחבר הכנסת יום טוב כלפון מסיעת ימינה, איך אתם נערכים ליומיים הקשוחים האלה? האמת בדיוק ביקשתי להכין תיק וציוד, נערכים, באים עם רצון טוב, פועלים למען עם ישראל. אתה כאן במקום השרה אילת שקד, היא שולחת לך איזשהו זר פרחים ללילות האלה? שאלתי אותה אם היא לקחה מלון לסוף שבוע ליהנות קצת מזה שהיא לא צריכה להיות פה. אני רוצה לשאול אותך על הכספים הקואליציוניים. מפלגת ימינה השיגה המון כספים קואליציוניים, חבר הכנסת ניר אורבך ועידית סילמן השיגו לא מעט מיליונים, אבל לא ראיתי שום מיליון שרשום על שמך, על המטרות שלך. מה הפער הזה בעצם? אל תדאג, אנחנו פועלים למען העולים. אני מוביל תוכנית עלייה וקליטה למען כלל העולים, ובפחד גם למען עולי צרפת, בעשרות מיליוני שקלים, גם הפחתת רגולציה, הסרת חסמים. ברוך השם, אנחנו לא מקופחים. תודה. השבוע קצת הרשת סערה בעקבות מינוי של לפיד, גיסתו לדירקטוריון קק"ל. נוח לך במינוי הזה? אין לי עמדה מגובשת בעניין הזה. אני חושב שמינויים כאלה יהיו קיימים בצד ההוא ובצד השני, ואני חושב שעושים מכל דבר היום יותר מדי עניין. זה לא נראה לי שווה את כל הרעש שזה עושה. אתה היית ממנה קרובת משפחה לתפקיד בכיר כזה, משתמש בכוח שלך בעצם בשביל זה? שוב, אני לא אכנס לזה, אני לא חושב שזה כזה מעניין גם את הציבור. בפועל אני כן מסכים עם זה שצריך להיות מאוד זהיר עם ניגודי עניינים ומינויי קרובים, אבל בשביל זה יש גם חוקים, חקיקה, יועצים משפטיים שבודקים את הדברים האלה, וחשוב מאוד להקפיד שלא לעבור על החוק כמובן. תודה, אני רוצה לשאול אותך על מפלגת ימינה. השבוע פעם ראשונה לא עברתם את אחוז החסימה בסקרים. אני מסתכל על פעילות שטח, כמעט ולא רואה פעילות, לא כנסים של פעילים. יכול להיות שקצת ויתרתם על המפלגה הזאת? לא, אני לא חושב. קודם כל יש לי חדשות בשבילך, אין בחירות. אז נכון שהורגלנו מזה ששנתיים הולכים עם מערכת בחירות אחת לשנייה, וגם ראינו שבבחירות קצת להיות זהירים עם הסקרים, בצד הטוב, בצד הפחות טוב אגב. גם כשהיינו גבוהים בסקרים, אתה יודע, לא חגגנו יותר מדי, וגם שזה נמוך, אגב, היה סקר אחר שאנחנו כן היינו על 6 מנדטים, שזה פחות או יותר מה שיש לנו היום. אז זה בסדר גמור, אני לא חושב שיהיו בחירות, אז כרגע זה לא רלוונטי. היום עברה החלטת ממשלה להסדרת 3 יישובים לבדואים, נורא מונה ביקורת בימין על ההתיישבות הצעירה, חוק החשמל כרגע לא מטפל בהם, יכול להיות שיש פה איזשהו חוסר שוויון שדווקא מפלגת ימינה ומשרד הפנים מובילים אותו, בדואים כן והתיישבות באיו"ש לא? ההחלטה הזאת שעברה היום מאוד חשובה, אני דווקא ראיתי את ההודעה לעיתונות שפרסמה עמותת רגבים, שמקורבת לימין ושפועלת בנושא, שדווקא בירכה על זה שהחלטת הממשלה שעברה, היא בדיוק לפי הנוסח שעליו הוסכם גם בממשלה הקודמת, בנוגע לבדואים. זאת אומרת, זה שרם בקואליציה, זה לא שינה את החלטת הממשלה, והחלטת הממשלה הזאת טובה. למה היא טובה? כי סוף סוף מטפלים בבעיה הזאת של ההשתלטות על הקרקעות של הנגב. מה עושה ההחלטה הזאת? היא בעצם מצמצמת את ההשתלטות הזו ומרכזת, מסדירה ומרכזת את האוכלוסייה הבדואית לתוך יישובים וערים, ולכן זו החלטה טובה, זו החלטה ציונית, ומה שחבל זה שהיא לא התקבלה לפני 12 שנים. אז זה בעצם השותפות של רם לא משנה הרבה... לא, בעצם תורמת להתיישבות בנגב, אבל השותפות של ימינה בינתיים גם לא תורמת להתיישבות הצעירה. תראה, אני בעד, אתה שואל אותי באופן אישי, אני בעד הסדרת התיישבות צעירה, ואני עושה לפעול בעניין. אבל זה לא סוד שאנחנו בקואליציה מורכבת. חבל, אם הייתה מוקמת ממשלת ימין על מלא, וגם זה לא בטוח, כי הרי הייתה פה ממשלת ימין על מלא 12 שנים, וגם לא הוסדרה התיישבות הצעירה. תחת נתניהו, אנחנו יודעים את זה, אבל כרגע ננסה לעזור במה שאפשר לעזור במגבלות הקואליציונות שאנחנו מכירים. השבוע פורסם לראשונה בכיפה כי חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין מסיעת רע"מ קראה בזמן שומר החומות לתמוך בעמותת 48 שבעצם פועלת בעזה, משהו שמפתיע אותך? יש הרבה פייק ניוז סביב הדברים האלה. אגב, התחקיר של איילה חסון, ודיברתי על זה גם במליאה. הרי אם אתה מסתכל על התחקיר ועל העמותה הזאת 48, בתחקיר בעצם מודים להם שם בעזה על כסף שעבר. עבר מתי? ממתי הצילומים, מתי התמונות של תחקיר איילה חסון? מ-2019. אז הכסף עבר ב-2019, הם נכנסו לעזה ב-2019, מי היה ראש ממשלה ב-2019? זאת אומרת, אותו בן אדם מרם ב-2019 נכנס בעזה, כנראה באישור המדינה, באישור השב"כ, תחת ממשלת נתניהו.
אז זה כל הפייק סביב הדבר הזה, מה שאני יכול להגיד לך, שבתקציב הזה של ממשלת בנט, לא יעבור שקל אחד לעמותה כזו או אחרת, שיש לה קשר כלשהו עם עזה, עם החמאס או עם הטרור, וגם מזוודות כסף לחמאס, גם זה הופסקו, זה היה בתחת נתניהו, תחת בנט, אין מזוודות של דולרים שעוברות לחמאס. תודה רבה.